לסיכום, באמת, כל הגורמים שגורמים לכך שיש מעורבות יתר, נקרא לזה של יועצים משפטיים, אפשר לטפל בהם. אם רוצים לטפל בהם, אפשר לטפל בהם. זה לא מהתורה, וזה לא דברים שהם חוקתיים כאלה שאי אפשר לשנות אותם. כל הדברים האלה הם דברים ניהוליים בסוף, שאפשר לתקן אותם. זה לא חייב הסכמה של משפטנים או משהו כזה, פשוט אם רוצים לקבל החלטות ולעשות, אפשר לעשות. אני בסך הכל מתרשם משרת המשפטים שיודעת לקבל החלטות, ואני מאוד מקווה שיכנסו לפרטים ויטפלו בפרטים, כי בסוף לא מתקנים דברים רק בהצהרות ולא מתקנים דברים רק באמירות כלליות, מתקנים דברים רק בפרטים ופרטי פרטים. תודה רבה.